שלום לכולם, שתי פרשות, ניצבים וילך תשפ"ג, לזכות עם ישראל ולזכות וחיזוק הרבנים ואנשי הציבור שעושים באמת למען טובת עם ישראל, הם ובני משפחותיהם. תקציר פרשת ניצבים. כל עם ישראל ניצב כאשר כורתים עוד ברית עם השם. השם הוא אלוקינו ואנחנו נהיה לו לעם. הברית נחרטת במעמד זה גם עם כל הדורות הבאים, וכוללת גם ערבות הדדית לכלל ישראל, כל ישראל ערבים זה לזה. בל יחשוב אף אחד שהוא יכול להתחמק מברית זו ולעבוד עבודה זרה כרצונו בחשאי, הוא יקולל בכל הכללות הכתובות, והשם ימחה שמו. בין אם מדובר באדם בודד, בין אם שבט שלם. ברחמי השם עלינו זה יכול לקרות בשלבים. אם נחזור אל השם באמת, כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, יחזיר אותנו השם מהגלות וממצבים מאוד קשים ויטיב לנו. קיום מצוות השם אפשרי ומעשי ומיועד לבני אדם ולא למלאכים. קיבלת זכות בחירה, בחר בטוב וקבל טוב. ייכנס לארץ וקבל אותה בטוב, וחלילה לא הפוך. ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך לאהבה את השם אלוקיך, לשמוע בקולו ולדבקה בו. תקציר פרשת וילך. דרך אגב, זו הפרשה הכי קצרה בתורה מבחינת מספר הפסוקים, 30 פסוקים, ודרך אגב, ניצבים, מקום שני, 40 פסוקים. נאום פרידה של משה רבנו, ביום הולדתו 120, משה לא יכול להמשיך ולהיכנס לארץ. השם יעבור לפניכם ונציגו, הוא המנהיג החדש יהושע, אל תחששו, העמים יושמדו כמו שנעשה לסיחון ולעוג. שרביט ההנהגה מועבר ליהושע באופן פומבי ורשמי אל מול כולם, גם שקיפות, גם חיזוק ליהושע. משה כותב את התורה ונותן אותה למשמרת לצד ארון הברית. מצוות הקהל, פעם ב7 שנים בסוכות יקראו בתורה לכל העולים לרגל. משה ויהושע נקראים לאוהל מועד, שם מתקבלת אחת הנבואות האחרונות של משה, והיא שלאחר מותו העם יעזוב ויפר את ברית השם, וכתרופת נגד לשכחה זו בין השאר, משה צריך ללמד אותם שירה. שירת האזינו שתהיה בפרשה הבאה, לזיכרון ולעדות לבני ישראל בעתיד. פתגם מפרשת ניצבים, שורש פורה ראש ולענה. פתגם מוילך, חזק ואמץ. פסוק מסקרן מפרשת ניצבים, הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות לנו ולבננו עד עולם. פסוק אופטימי מפרשת ניצבים, ושבת עד השם אלוקיך וכו', ושב וקיבצך מכל העמים וכו'. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך ומשם ייקחך, והביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וירשת ותבך וירבך מאבותיך. פסוק מחזק מפרשת ניצבים, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך לאהבה את השם אלוקיך וכו', ונתן השם אלוקיך את כל העלות האלה על אויביך ועל שונאיך אשר ירדפוך, ואתה תשוב ושמעת בקול השם. פסוק מחזק מפרשת וילך, והשם הוא ההולך לפניך, הוא יהיה עמך, לא ירפך ולא יעזבך. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. ידוע במפרשים שהיו 98 כללות שנמנו בפרשה הקודמת, כי תבוא. בלשון המדרש, 100 חסר 2. הכלי יקר מביא בפרשתנו מדרש שסופר 100 כללות. ולמה נכתבו בלשון המיוחדת של 100 פחות 2 ולא ישר 98? מכיוון ששתיים לא פורשו, והיו כללות כלליות. גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת, לימדה אותנו התורה for future use. תמיד להשאיר מקום להפתעה בלתי צפויה, בלתם מה שנקרא, וסוף מעשה במחשבה תחילה. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, ואתה תשוב ושמעת בקול השם. שני מפרשים מחברים את הפסוק לימות המשיח, אך כל אחד מפרש שונה את המילה תשוב. בעל הטורים כותב, תשוב, שאם תשוב בשובה שלמה מיד תהיה נגאל. כמו ההסבר המפורסם לסתירה בפסוק לגבי הגאולה השלמה בעיתה אחישנה. זה פסוק מישעיה, מההפטרה של שבת שעברה, כי תבוא. רבי עובדיה ספורנו כותב, תשוב לשון מנוחה, כמו בפסוק בשובה ונחת תיוושעון, וזה פסוק גם מישעיה. זה יקרה ביגלה משיח צדקנו, ואז לא נגלה לארץ אחרת. טיפ שני, ומל השם אלוקיך את לבביך. הרמב"ן כותב, זה שאמרו, הבא לטהר מסייעין אותו, מבטיחך שתשוב אליו בכל לבבך, והוא יעזור אותך. רוצים לנסות?
פשוט תתחילו ותתקרבו להשם קצת, ההמשך מובטח. נקודה למחשבה. שמעתי פעם שהרבי מלובביץ' הציע לקחת על עצמך מצוות וקבלות קבועות בצורה לא מוגזמת, ואם זה במרכאות עובד לך וטוב, להוסיף עליהם לאט. למשל, עוד דקה קבועה של לימוד בבוקר ובערב, לשים מטבע קטן קבוע בכיס לצדקה מזדמנת וכדומה. בהצלחה לכולם, ובמיוחד לקראת השנה החדשה שתבוא עלינו לטובה בעזרת השם. ובלשון התורה, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאת היא ממך ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. התחבר טוב למשפט הבא להתאר מסעין אותו. שנה טובה ומבורכת לכולנו ולכל עם ישראל. שבת שלום ומבורך.